ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן, זית, זך, קטית למאור, להעלות נר, תמיד. באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון, ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. ואתה, אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי, אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר בני אהרון. ועשית תביר ידי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת, ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. אלא בגדוי משיר יעשו חושן ואפוד ומעיל, וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת, עשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. והם יקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. טוב, פה התורה כבר מתחילה לדבר על עניין של עשיית הבגדים לכבוד ולתפארת, שרתי עליון, כיאה וחיות למשרתי עליון, כהנים שהולכים לעבוד בבית המקדש באוהל מועד. ארבע בגדים לכהן אדיוט, שמונה בגדים לכהן גדול, כל אחד במקומו הוא, ועד כדי ככה בגדים חשובים שאם כהן חיסר בגד אחד בעבודה שלו חייב מיטה. מחוסר בגדים שעבד חייב מיטה. אבל רבותיי, בואו נתייחס רק שנייה אחת לתחילת הפרשה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. ואתה, לא כתוב ידבר השם על משה לאמור, מה זה ואתה? אז פה ידוע שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, ואם אין מחן הנה מספרך אשר כתבת, פרשת תצווה, שמו של משה רבנו לא מופיע. מחן הנה מספרך, ח, 20, פרשה מספר 20, פרשת תצווה, אין שמו של משה רבנו מוזכר בה. ואתה תצווה לבני ישראל ויקחו אליך, אומר אחד מגדולי האדמו"רים, ויקחו אליך, שיקחו את עצמם עם ישראל אליך, שיקחו את עצמם אליך, והיו עיניך רואות את מוריך, בבחינת צילך בעקבי הצון וריד גדיותיך משכנות הרועים, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי. להתבונן מי זה האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. לאיזה מדרגה יכול ילוד אישה להגיע? משה רבנו. אתה רק להגיד את המילה הזאת, משה רבנו, צריכים להתעלף 800 אלף פעם. כי זה משה האיש. רבותיי, כי זה משה האיש. לחשוב מי זה היה האדם הזה, שלא היה לו שום רצון בעולם, חוץ מהרצון של הקדוש ברוך הוא, חוץ מלעשות רצונך, אלוהי, חפצתי ותורתך בתוך מעי, חוץ מלנהל את עם ישראל ולהנחות אותם במעגל הצדק, לקחת אותם לחוף מבטחים, שהוא היה מוכן למות בשבילם, אשר חרף נפשו למות, ומכן הנה מספרך אשר כתבת. את פושעים נמנע. אומרת, מה זה פושעים נמנע? משה רבנו כביכול נמנע עם הפושעים, בר מינן. כי דור המדבר לא נכנסו לארץ ישראל, וגם משה לא נכנס לארץ ישראל. אומר המדרש, אמר משה לקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, אתה יודע מה יגידו? שאני כמוהם. אז לפחות תפרסם את החטא שלי, שידעו שאני לא כמוהם, שזה בגלל משהו אחר. איש שמסר את נפשו למען עם ישראל, כולם נכנסו לארץ והוא לא. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך. שעם ישראל יקחו את עצמם לצידו של משה, לכיוונו של משה, וינסו לראות איך אני נהיה דומה למשה רבנו. איך אני יודע לוותר. איך אני יודע לוותר למען השני, לוותר למען השם. יש לך מצווה לעשות, יש לך תפילה, יש לך שיעור, יש לך פתאום מלחמה, כן ללכת, לא ללכת, אני אלך שבוע הבא. אולי כשאתה בא לאכול תגיד גם נאכל שבוע הבא? לא, שמה זה כבר, מה אני אוכל שבוע הבא, מה אני אעשה בינתיים? באוכל של גוף כולם ברוך השם מבינים טוב, במזון הנשמה, ברוך השם, אנחנו נסתדר. רבותיי, מזון הנשמה הרבה יותר חשוב ממזון הגוף. ותדעו לכם, גוף שלא אכל יום אחד לא יקרה לו כלום. נשמה שלא קיבלה מזון יום אחד, היא תהיה מסכנה לנצח. לנצח. אדם צריך להבין את המשמעות של יום. הקדוש ברוך הוא אומר לדוד המלך. הגמרא מספרת במסכת שבת, שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, הודיעני אדוני קיצי ומידת ימי מי. אני מבקש ממך, תגיד לי מתי אני אמות.
אמר לו, גזרי מלפניי שאין מגלים לו לאדם יום פטירתו. אסור. טוב, אפשר להגיד לי מתי, לפחות תגיד לי אולי באיזה יום בשבוע. אמר לו, כן, אני אגיד לך, אתה תמות בשבת. אמר לו, שבת? למה? למה שבת? שימות ביום ראשון. אמר לו, יום ראשון אי אפשר. למה אי אפשר? אמר לו, הגיע זמן שלמה מלכות, בנך למלוך, בן מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמילון אמה. אין דבר כזה. טוב, אז למה בשבת שעמות ביום שישי? אמר לו הקדוש ברוך הוא משה, דוד, אתה מוותר על יום אחד שלך? אני לא. כי טוב יום בחצריך מאלף בחרתי. היום אחד שאתה עוסק בתורה, אני בוחר ביותר מאלף עולות שעתיד בן שלמה בנך להקריב על המזבח בשעת הקמת בית המקדש. אלף עולות? התורה שלך שווה לי יותר. אתה מוותר על יום אחד שלך, אני לא. תקשיבו טוב. אתה מוכן, הוא מוכן למות יום לפני. אני לא מוותר. לי טוב יום אחד שאתה עוסק בתורה יותר מאלף עולות. טוב, מה היה עושה דוד המלך מאז? כל שבת היה לומד תורה ולא מפסיק כדי שמלאך המוות לא יוכל לקחת אותו. מי שעוסק בתורה, מלאך המוות לא יוכל לגעת בו. עוד הגמרא, מסכת מועד קטן, דף כ"ז, מה מביאה שם על אמוראים שהיו עוסקים בתורה ומלאך המוות לא יוכל לגעת בהם. רבי חייא, מלאך המוות בא לקחת אותו, מתחנן לקחת אותו. אבל הולך מפה. איך? אז הוא בא דפק בדלת כמו אני, ומתחנן על נפשו, תעשה לי טובה. תן לי, זה העבודה שלי, אתה מסבך אותי למעלה. יש אחד השיטות שאומרת שם, שהוא אמר לו, אני מלאך המוות ואח ולשוט הדנורה. הראה לו את השוט של האש. אז אחד השיטות שוט הדנורה הראה לו שיש לו פסים בגב מהמכות של אש, שהוא קיבל שיטין פולס דנורה, 60 מכות של אש בשמיים, בגלל שלא הצליח להביא את החכם בזמנו לעולם הבא. מלאך המוות קיבל מכות, כי הוא לא יכול להתעסק עם החכמים האלה, שתבינו. דוד המלך שואלה, לומד תורה, הגיע היום שצריך לקחת אותו מלאך המוות, הוא לא יכול, למה הוא עוסק בתורה, אי אפשר לקחת אותו, הוא אוחז בעץ החיים. מה עשה מלאך המוות? אומרת הגמרא, הלך לאילנות של בחצר של דוד המלך, בבוסטן, ונהנה את האילנות, ודוד הולך לחלון לראות מה קורה, אבל הוא ממשיך ללמוד בדרך, כדי שלא יהיה לו הפסק. לא ראה כלום, אמר אני ארד במדרגות, ארד לשם לראות מה קורה, אבל הוא שונה בדרך. מה עשה? ירד במדרגות, ישמית דרגה מתותה. מלאך המוות ישמית מדרגה אחת מתחת רגלו, נבהל רגע אחד עצר מפסק מללמוד ולקח את נשמתו. שנייה אחת, שהפסיק ללמוד, נלקחה נשמתו. עודי תבינו מה זה, צריך לעשות פטנטים כדי לקחת את הצדיקים הללו מן העולם הזה. כי כשהם עוסקים בתורה, אי אפשר. מי שאוחז בעץ החיים, לא שולט במוות. שמן זית זך, קטית למאור. בעולם הזה זה קטית, בעולם הזה אתה תכתות את עצמך ודע לך שם זה למאור. לעולם הבא זה האור שלך. כי נר מצווה ותורה, אור. אומר הזוהר הקדוש, כשאדם נפטר לבית עולמו, תקשיבו טוב, כשאדם נפטר לבית עולמו, יש בשמיים עשרות אלפים של שבילים שמוליכים לנתיבים שהשם יעזור לכם ויעזור לנו ויעזור כל עמו ישראל. יש שם כל מיני מלאכי חבלה שקוראים את האדם לגזרים. יש רק שביל אחד שמוביל אל הבורא ידוע. אחד. כל השבילים מובילים למקומות לא טובים. ואיך אני יודע לאן ללכת? לא יודע. קח GPS. מה אתם אומרים? קח GPS, מה הבעיה? עוד לא המציאו כזה GPS. יש GPS אחד שיכול לקחת אותך. אומר הזוהר הקדוש, כי נר מצווה ותורה אור. מי שעסק בתורה, האור של התורה מאיר לו את הדרך ולוקח אותו בדיוק במסלול הנכון. ועל זה נאמר, והלך לפניך צדקך כבוד אדוני יאספך. יכולים לראות בעולם הזה כאן אנשים שעוסקים בתורה כמסכנים. אותה על זה נאמר, צוחק מי שצוחק אחרון. העולם הזה הוא מעבר, העולם הזה הוא שביל, פרוסדור, זמן קצר, שישמענו בהם 70 שנה, 80 שנה. אבל תדע לך בן אדם, כשאתה תתאמץ בעולם הזה, עליך יאמר הזורעים בדמעה, אבל ברינה יקצור.
יאמר עליך, הלוך ילך ובכון עושה משך הזרע. זה שסוחב את הזרעים לזרוע אותם, הולך ובוכה. מי יודע, יגדל, לא יגדל, מה יהיה, יש ידפון, יהיה ירקון, הוא יהיה בצורת. אבל בוא יבוא ברינה נושא על אומותיו. בעולם הזה הוא זורע, הוא חורש, הוא מתאמץ, הוא עושה תורה, הוא עושה מצוות, הוא מתאמץ, הוא בורח מעברות, יש לו מציונות, יש לו קשיים, יש לו שיעור, הוא מגיע. הלוך ילך ובכון עושה משך הזרע בעולם הזה, אבל בוא יבוא ברינה נושא על אומותיו לעולם הבא. אם מישהו יכול לתאר רבותיי את המחיצה של צדיקים בגן עדן, ומישהו חלילה בר מינן להפר יכול לשער את גודל הצער והאיסורים של רשעים בגיהנם, או אלה שאין להם זכות להיכנס לגיהנום, כי להיכנס לגיהנום זה זכות, שלא תתבלבלו, להיכנס לגיהנום זה זכות, כי גיהנום זה רק 12 חודש, לא יותר. אבל לפני הגיהנום, יש לונה פארק מאוד גדול, עשיר מאוד, עם כל המתקנים שאתם רוצים ולא רוצים, אנקונדה הכי גדולה בעולם. שם הכדורגל, כדורסל, רק שהבעיה שאתה הכדור, כן? אבל שתבינו, אני לא באתי להפחיד אף אחד. אני ממש מנסה לצנזר ברמות הכי פשוטות, אני מדבר ממש כלום. אבל תדע לך, אם אתה תעסוק בתורה, אם אתה תעסוק במצוות, הלא כדברי כאש נאום אדוני, וכפתי שפוצץ סלה. התורה נמשלה לאש והתורה נחלה את העוונות של האדם ושורפת אותם. אדם שעוסק בתורה זה מכפר עוונות. אומרת הגמרא במסכת מנחות על הפסוק, זאת התורה לעולה למנחה לחטאת ולאשם ולזבח של עמיד, כמיס פרשת ויקרא עוד מעט. זאת התורה לעולה, לא צריך עולה, למנחה, לא צריך מנחה, לא, לא. לחטאת ולאשם. עסקת בתורה, מכפר לך על כל עוונות. אדם שמתאמץ בשביל תורה רבותיי, ידע לעצמו, התורה זה כמו ברנר, זה מנקה אותך, זה מתחצח אותך את הנשמה שלך. ידע לך, עשית הרבה עבירות, עשה, איך אומר המדרש, עשית חבילות חבילות של עבירות, עשה כנגדן חבילות חבילות של מצוות, אין לך משהו שכמו תורה שנאמר, ותלמוד תורה, כנגד כולם. מילה אחת של תורה שקולה ככל תרי"ג המצוות, מילה אחת, מילה. שתי מילים, 10 מילים. הרי אי אפשר לתאר ולשאר. שמן זית זך, נכון, קטית, קטית, בשביל שיצא זך צריך קטית, צריך לכתות את עצמנו, וצריך להתאמץ, וצריך לקום לתפילה, וצריך זה, להתפלל במניין, וצריך פעמים לעזוב את העבודה באמצע, וצריך לקנות אתרוג, וצריך לקנות לולב, וצריך לעשות, ללכת להשיג מצות כשרות ומהודרות, וצריך לאכול בשר כשר ומהודר, ואם אתה בא לחתונה, ושם השם יעזור לנו. אין הכשר כדת וכדין, ואתה צריך להימנע מלאכול, ויש חתונה שהיא מעורבת, מעורב ירושלמי. ויש לך בעיה, ואתה צריך לדעת איך לעשות, מה לעשות, איך לברוח משם. יש ניסיונות בעולם הזה, אבל עוד הפעם צריכים לדעת. שכל המלחמות הללו רבותיי הם רק כאן בעולם הזה. אבל לעתיד לבוא כשאדם יגיע לעולם הבא ויראה את גודל שכרו, אז זה מה שנקרא... צוחק מי שצוחק אחרון, בסוף אנחנו נצחק, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אתה תודה לקדוש ברוך הוא על כל קושי שהיה לך, כי הקושי למעשה הגדיל את שכרך, ולפום צער האגרה, ואינו דומה פעם אחת בצער, למאה פעמים שאינו בצער. לכן רבותיי, הקושי הוא למעשה השכר שלה. כי כמה שיש יותר קושי, יש שכר גודל. אני פעם אמרתי פירוש ככה, סייעתא דשמיא מהראש, אמרתי אצל יעקב אבינו נאמר, וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה, רש"י אומר שם במקום, אלה תולדות יעקב, וישב יעקב בארץ מגורי אביו, וישב, אומר רש"י, ביקש יעקב לשב בשלווה. חלס, עבר צרות, רדף אחריו עשיו, רדף אחריו לבן, היה לו בעיות עם מדינה, ידלה, חלס, שקט, תן לי לשבת. לשבת בשקט. מה רצה יעקב אבינו לשבת? מה הוא רצה? ללעוס גת? לעשן מהבורי? מה שהוא רצה? מה הוא רצה לעשות? שחק שש בש, טאולה? מה הוא רצה לעשות? מה עושה יעקב אבינו שתה משבע בעלים? עושה ללמוד תורה. ביקש יעקב לשב בשלווה, רצה לשבת בתורה. שתה ביושב בעלים, זה מה שהוא יודע לעשות בחיים שלו. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? שימו לב למילים הבאות, מזעזע, לכאורה נראה משהו לא הגיוני. אמר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא,
אלא עוד שמבקשים לשם בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. זה ממש נשמע לא טוב. לכאורה, בהבנה פשוטה. תאר לעצמך שלך בעל הבית, ויש יום שהגעת ואין עבודה. מה, נשאלו לו בחינה? לך תוריד זה, לך תביא את זה, לך תקנה את זה. אפילו מה שאתה צריך לקנות, לך תקנה. תעמוד בסופר בתור 4 שעות, לך תתקע בפקק. בוא נו, אני משלם לו, אני חייב שיעשה משהו, אני לא מסוגל של מחינה. מה זה? הגיוני? ודאי לא לגבי בני אדם, וודאי לא לגבי בורא עולם. אותה אני אומר ככה, ביקש יעקב לשב בשלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף, למה? אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים, זה לא מספיק! אני רוצה לתת לו מלא! מה, ניתן לו קצת? אז איך אני אתן לו מלא? אני אעשה לו את החיים קשים. כשאני אעשה לו את החיים קשים, ובכל זאת יעסוק בתורה, ובכל זאת הוא יישאר באמונה, אז השכר שלו גודל פי 100, וככה אני אגדיל את שכרו. לא דיין לצדיקים למה שמתוקנים לעולם הבא, זה לא מספיק. לכן קפץ עליו רוגזו של יוסף להגדיל שכרו לעולם הבא. שאדם ידע, כל קושי, אל תבקש קשיים בחיים שלך. הגמרא אומרת, איסורים לא הם ולא שכרם. אל תבקש איסורים. שכר של איסורים גדול, אבל לא הם ולא שכרם. לא, מדוב שיח, אומרים לה, כדין מתלין מטלה, כך משלין משל. אמרין עלה לזיבורתה, אומרים לה לדבורה, לא מדוב שיח ולא מוקציר, תקציא אותי ותביא לי דבש. זה כמו שצריך להגיד לארצות הברית. לכו, עופו מאיתנו. אני אמרתי לכם כל החיים, אלה אסונים האמיתיים שלנו. תזכרו את המילים שלי. אסונים האמיתיים זה הם. הם עושים את כל הבחש הזה, בשביל לעשות סיום למדינה הפלסטינאית, תנו להם הומניטרי, שמוניטרי, קוניטרי, ואנחנו נתגן אתכם לאט לאט. רבותיי, חורבן העולם, זה שאנחנו לא מספיק דבוקים בקדוש ברוך הוא ומאמינים בשטויות של בני אדם, זה הכי נורא בעולם. אחות לנו בבית המלך, זה צרה צרורה. אמר רבי יוחנן, חסד, מהי דכתיב חסד לאומים חטאת? מה הפירוש הפסוק חסד לאומים חטאת? כל חסד שעושים הגויים לישראל, חטא הוא להם, חטא בשמיים, חטא, עוזרים לנו. כל חסד דעבדין לגרמה יהודי עבדין. כל חסד שעושים זה לטובת עצמם עושים, לא בשבילך. או לא רואה אותך ממטר. ביידן שמיידן. שקרנים ורמאים. תראו, הם עושים, תראו מה הם עושים לאנשים בהתנחלויות. סוגרים להם את החשבונות בבנקים, עיצומים. תגידו לי, מה הולך כאן? מה הולך כאן? תגידו לי, אנחנו השתגענו על השכל שלנו. מה הולך כאן בעולם הזה? זה לא יאומן כי יסופר. הוא משם אומר לך מה לעשות פה? אנחנו לא ניתן לך נשק. למה מדינת ישראל לא מייצרת נשק? כי ארצות הברית לא רשתה להם לייצר נשק. תהיו תלויים בנו. על זה אתם קוראים אוהבים? לא מייצרים פה כלום. רבותיי, אם אנחנו היינו מייצרים פה דברים, היינו עוקפים את כל העולם, מזה הם מפחדים. הייצור הנשק של עם ישראל, החוכמה היהודית, אתם צריכים שייצרו פה איזה מטוס, שארצות הברית אמרה, תפסיקו, תפסיקו! למה? יותר טוב משלנו. נו, ואז מה? אין אדם מקנה בבנו ולא בתלמידו. אתה לא בנו ולא תלמידו. הוא שונא אותך. רבותיי, בואו נתחיל לפתוח את העיניים שלנו, זה לא יעזור יותר מדי. אנחנו נפתח את העיניים עד מחר. הקדוש ברוך הוא סוגר את העיניים למי שצריך לסגור, סוגר את העיניים לראשי המדינה שלנו, כי אנחנו צריכים להתחזק. אני רק נותן לכם הבנות שנבין, שאנשים לא מבולבלים. ראית ארצות הברית, תהיו את המשחטת, יקרעו אותה. תפסיקו לחיות בסרטים. ראיתי יותר מדי סרטים מצוירים שהייתם ילדים. תפסיקו לבלבל את המוח. תתחילו לחיות המציאות, רבותיי, עומדים פה אנשים, מלא תאוות, מלא רצונות, מלא חשקים, אנשים רחוקים מאהבת ישראל, רחוקים, רחוקים. אין לנו, רבותיי, יש אחד השירים שאומר ככה, עזור רחמן לעם יחיד, כי בלעדך לא אין ידיד. שמעתם? עם יחיד, בלעדך אין לו ידיד. הידיד היחידי שלנו זה ידיד נפש אב הרחמן. הידיד היחידי שיש לעם הזה בעולם, זה רק בעולם. אף אחד לא. לא להתחיל לבלבל עצמנו את המוח. אז הקדוש ברוך הוא מה עושה? סגר עליהם המדבר. סוגר אותנו מכל הכיוונים, ואז מה קורה? ואז מרימים עיניים למעלה. כמו שראינו לצערנו ולבושתנו. ביום שמחת תורה בשבת, מה שקרה שם. אני שומע אנשים אומרים שבת שחורה. אוי ואבוי לדבר שטויות כאלה. אתה קורא לשבת שחורה? פרצוף שלך שחור. מה זה שבת שחורה? המצב היה שחור, אבל לא שבת. השבת הצילה אותנו. אם הייתה הצלה, ודיברנו על זה בעריכות כמה הצלה הייתה, זה היה בזכות שמחת התורה, בזכות השבת. מה זה שבת שחורה? מי זה מדבר כאלה מילים?
אני שומע לפעמים אנשים דתיים ברדיו, שבת שחורה, תפענו וויצ'ק, הפרצוף שלך שחור. למה אתה אומר שבת ככה? שבת שחורה? איך מוצאים כאלה מילים מהפה? זה מזעזע. אנחנו היינו שחורים וקיבלנו פצצה. אבל רבותיי לדעת, שמה פתאום הרמנו עיניים למעלה. שימו לב, אנחנו דומים לפרעו. מה? וירא פרעו כי הייתה הרווחה ואכבדת לבו. שהייתה מכה, איפה משה, איפה זה? ואחרי זה, מה אומר למשה רבנו? אישה אומר לך, ראות פניי. כי ביום ראותך פניי תמות. זה פרעו. כשהוא צריך אותך, הוא ירדוף אחריך ויתחנן אליך. אנא. אחרי זה, אני ארוג אותך. אנחנו אותו דבר. תחילת המלחמה אמרו, כן, יחזור אחר כך מה שקורה בבלפור, שמלפור, בתל אביב ההפגנות, לא יחזור. אמרתי לכם מההתחלה, יחזור פי אלף. ולא טעיתי. איך אמרתי? אני זוכר את המילים. שלמה המלך אומר, אם תכתוש את האוויל במכתש, קח את האוויל, תכניס אותו לתוך המכתש, תכתוש אותו, לא תסיר ריבלתו ממנו. הוא יישאר אותו מטומטם. את המטומטם תכתוש, הוא יישאר אותו דפק. לא ישתנה. אנשים לא עוצרים לחשוב, שלא תתבלבלו. רשעים אפילו על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. אתם זוכרים שסיפרתי לכם על מישהו יראה לי סרטון, אמר לי הרב, אתה חייב לראות את זה. מדבר אתכם שראיתי את זה לפני אולי 10 שנים, במחשב. מה הסתכל? אומר, מראה לי במחשב, הרב זה היה בטלוויזיה. מה אני רואה? יוסי שריד. זוכרים את יוסי שריד? יוסי שריד שהיה כמו לפיד של היום, זה השריד של אז. היום, עד עכשיו הוא נשאר לא שריד ולא פליט. אבל השריד. אז השריד הזה, הביאו אותו לאולפן בטלוויזיה. מדבר איתו הכתב בטלוויזיה ואומר לו, יוסי, זה נכון מה ששמעתי? אמר לו, נכון, מה שמעת? אמר לו, תספר אתה. אז הוא מספר שהוא נסע לאילת עם אשתו, והילדים לבית מלון, ובאמצע הדרך הוא מת. יוסי שריד מת. צרחות באוטו, בלגן, אמבולנסים, בודקים אותו, קבעו את מותו. הוא מת לגמרי, קבעו את המוות. והוא מספר לו, לכתב, כן, אני עליתי למעלה עם הנשמה, השבת אומר, זהו, יוסי שריד חוזר בתשובה, וזה הולך להיות הפצצה של המדינה, זה הולך לעקוף את הרב אורי זוהר. יוסי שריד חוזר בתשובה, זה כמו שתגיד, אני יודע מה, יוחנן פאולוס חזר בתשובה. הוא אומר לו, אני עולה למעלה, ואני רואה את הגוף, הוא אומר שהוא רואה את הגוף שלו, והוא הולך מתעסקים עם הגוף שלו, והוא שומע מה הם מדברים, הוא מספר להם אחר כך מה הם דיברו. הם היו אמורים, קבעו מוות, הרופאים אומרים באותו שנייה הוא היה מת. הוא מספר למה הם דיברו, מה הם לבשו, מה הם הזיזו את היד, איך הם עשו, הכל הוא מספר! אז הוא שומע את כל הסיפורים, הוא אומר, הייתי אור גדול, ונשאבתי אליו. אז הוא אומר לו, הכתב התחיל לפחד. הוא אומר לו, יוסי, אתה חוזר בתשובה, אני שומע אותך. הוא אומר, כן, אתה שומע אותי, זה נכון מה שהיה. מה, אתה הולך לחזור בתשובה? מה פתאום? אתה לא יודע שזה נגד האידיאל שלי? הוא יבוא לגיהנום, הוא יגיד, זה נגד האידיאל של להיות בגיהנום. אז תגדס עם האידיאל בפנים. ואיזה אתה מטומטם? רבותיי, רשעים על פתחה של גיהנם לא חוזרים, שלא תתבלבלו. תראה לו שהחמאס הוא רוצח, תראה לו. יקום כסיף ויגיד, צהל נאצים. ויושב לך בתוך הכנסת, הכלב הזה. הכלב הארור הזה יושב בתוך הכנסת. והוא אומר חיילים נאצים. ואנחנו צריכים להישפט בהג. אז שילך שישפטו אותו, מה הוא עושה פה? אבל תפתחו את העיניים שלכם רבותיי, יש דבר שנקרא קטית, תמעך את הבן אדם, את מי? את הצדיק, יצא שמן. תמעך את הרשע, יצא זבל. אתם הבנתם? לא יוצא כלום. הוא לא נכנע. יש אדם, איך כתוב שם? הטרם תדע כי אבידה מצרים, מה אומר כשבחו למשה? אומר משה לפרעו, ידעתי כי, תרם, כי אתה ואנשיך טרם תראון מפני השם אלוקים. טרם. זה עוד לא הגיע לבטן שלכם. מתי זה יגיע? כשזה ייגע בך. כשזה נגע בפרעו, אז פרעו עם פיג'אמה באמצע הלילה. אבל גם זה עבר לו מאוד מהר. אתם יודעים מה היה הנס הכי גדול ביציאת מצרים? הנס הכי גדול. לא קריעת ים סוף, לא זה. מה? זה שפרעו יוצא אחרי מכת בכורות, רודף אחרי בני ישראל ונכנס לתוך הים. אין נס יותר גדול מזה שהשם מטמטם לאדם את השכל, דופק לו את המוח. יש דבר שנקרא קטית. יש אחד קוטטים אותו ויוצא שמן, יש אחד קוטטים אותו, והלוואי שלא יצא לכלוך.
אשרי אותו אדם שכשהקדוש ברוך הוא מועך אותו ועושה לו קשיים, הוא יודע להפיק מזה שמן, ולא שתם שמן, שמן זית זך, נקי, בלי שמרים, טהור וזך, האור שלו צלול. האור שלו צלול. הדעה שלו צלולה, המחשבה שלו צלולה, הדעה שלו צלולה, העיניים שלו נקיות, הוא במנורה שבעה קנים. בטח, האדם זה מנורה שבעה קנים, תספרו. אחד זה הפה, עוד שניים בנחיריים זה שלוש, שני חורים באוזניים זה חמש, שתי עיניים שבע. הנה שבעה קנים שאמרת אותם כמו שצריך. או שנתת להם שילוח רסן, משלחי הרגל, השור והחמור. איך אתה מתנהל עם הפה שלך? אתה מדבר כל מה שעולה על רוחך? אתה מוציא מילים גסות מן הפה? הגמרא במסכת שבת אומרת שמי שמנבל את פיו, מעמיקים לו גיהנום. זאת אומרת, כמה שהגיהנום עמוק, בשבילו זה לא מספיק, ואם בובקט חופרים יותר. למה אתה מוציא מן הפה? יש כאלה הקללות שלהם, השם ירחם, ישמע בעצם. אפילו שהוא עם כיפה, שהוא מקלל, הוא אסלח לי, נפלט לי. וזה נפלט לי. מאיפה זה יצא? אני אשאל אתכם שאלה, אם יש לי פה רובה, ביד שלי רובה אקדח, ואני אלחץ על ההדק, יכול לצאת כדור אם אין כדור? יכול לצאת? מאיפה יצא אם אין? אם נפלט כדור, סימן שהיה כדור. אם נפלט לך לכלוך מהפה, סימן שבתוכך יש זבל. למה יש לך כזה דבר בתוך הבטן שלך בכלל? זו השאלה. למה? רבותיי, לדעת, ניבול פה קשה מאוד. הגמרא אומרת מסכת שבת, הכל יודעים קלה למה נכנסת לחופה. אלא לומר לך שכל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנום. שכאלה אנשים בחופה פותחים את הפה שלהם, מדברים דברי נבלה. תגיד לי, אתה משוגע? ויש אנשים מבוגרים, בן 80, איזה פה, איזה לכלוך. תגיד לי, המחלוע, אתה הולך להריח את השורשים עוד מעט מהשורש, את הפרחים מהשורש. המעבול, מה אתה לא נורמלי? ואלה, הגמרא אומרת שאחד הדברים שהקדוש ברוך הוא הכי שונא זה זקן מנאף. זקן מנאף? אלא אתה כבר זקן, אולי המוח שלך, לא, לא, זה השם שונא אותו. הלו, צריכים לדעת רבותיי, הפה שלך צריך להיות נקי, לדבר במילים נקיות, שינתה התורה, הגמרא במסכת פסחים, כמה דפים מדברת על ניקיון הפה, תראו איך מתחילה מסכת פסחים, אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. פלפולים, מה זה אור? זה באו יום, זה בלילה? אז תגיד לילה, מה? תגיד ליל, אומרת הגמרא, כדי לא להוציא מילה לא יפה, אז אומרים אור, אור אורתא, אור, אור זה לילה. איך אומרים בן אדם עיוור בערבית? סגי נאור. מה זה סגי נאור? הרבה אור. זה הרבה אור זה? זה הרבה חושך. אבל להגיד עיוור לא מתאים, אז אומרים סגי נאור. יש לו הרבה אור. עיקם הכתוב כמה פסוקים, כדי לא להוציא מילה מגונה מתוך פיו. ואת החיה הטהורה, ואת החיה אשר איננה טהורה. תגיד תמיה. לעקם. מה זה? ישרות. רבותיי, צריכים לדעת ללמוד איך התורה שלנו מלמד, איך ללכת. על כל דבר יש תורה. אין משהו שהתורה לא מדברת ממנו. מנעילת הנעליים, גריבת הגרביים, איך להתקלח, איך להתלבש, איך להסתפר, הכל. אדם הולך להסתפר, צריך לכוון, כתבו הפוסקים. כוון מה? תכוון את המספר שלא עשה לך קרחת. לא, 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 צריך לכוון. מה? מצוות הפאות, להשאיר פאות. שכן הולכים לספר, גלח אותו עם תער. יש לכם מושג, רבותיי, מה העונש של תער? להפחיד אתכם קצת? כדאי לי, אני חושב. כתוב בזוהר הקדוש שמי שמגלח פניו בתער בשמיים חורשים את פניו שברים, קוראים לו את הצורה. עם מי אתה משחק, תגיד לי. אני לא מצליח להבין איך אנשים לא פוחדים מהקדוש ברוך הוא. פחד מכנס של 250 שקל המעבול. שברים יקראו לך את הפנים, אתה מבין מה אני מדבר איתך? למה אתה משחק עם מי? לא הבעיה לגלח בצורה המותרת. למה אתה צריך לעשות איסור? לעבור עם תער על הפנים שלך? המרן הרב עובדיה אומר, גם מי שמתגלח במכונה, פורש, יש לי שיעורים בבית, אני שומע, מי לוחץ עליה והפנים שלו חלקות, הוא אומר, זה תער גמור. גם שזה מכונה וזה פיליפס, מה זה משנה מזה? אתה לוחץ, הסכין נוגע בבשר, ואם יצא חלק, לא רואים זיפים, אומר הרב, זה תער גמור. אומר, זה איסור. על כל וסערה וסערה חמישה לווים. מטורף! מה המשחק? למה אדם צריך לשחק? תהיה ירא שמיים. תעשה כמו כתוב בתורה.
מותר הכל לעשות, עשה לפי ההלכה, למה אתה צריך לעשות מה שעשו? כל אחד צריך לדעת, רבותיי, זה בנפשנו, אתה תגיע לשמיים, תגיד, הרב, למה לא צעקת עליי? יש על השיעורים, הרב יפחיד אותי, אני לא בא לשיעורים יותר. אל תבוא. למה אם אני לא אגיד לך, זה לא יהיה? הרב לא אמר, מצטער. מה? אגיד לך, כשבחו, ידיעת החוק לא פותרת מאוד, שח שלי. למה לא למדת? מה אומר התנא באבות? ששגגת תלמוד עולה זדון. מה פירוש? שגגת בלימוד ולא למדת, לא ידעת את החוק? זה נקרא מזיד. כי ישאלו אותך. או, זה עוד יותר גרוע. גם לא למדת, אה? בכלל צריך להעלות אותך. לא למדת. אתה לא יודע שתעשו גלח מטר? יש יהודי שלא יודע שצריך גלח מטר? אני לא יודע אם יש דבר כזה. כולם יודעים שטר זה דבר שעשו. אז מה העניין? הקפת פאות הראש. אנשים עושים קרחת אפס. בואי נה, אתה עובר, לא תקיפו פעת ראשם, זה סעוד אורייטה. משחקים עם מי? מה, אתה עושה טובה לרב, אתה עושה טובה לחברה קדישה, אתה לא עושה טובה לאף אחד. אח שלי, יום יבוא, תרצו, לא תצרם, אז מצמידים אותך לאדמה, ואתה עומד עין עינה כחד על אחד מול בורא עולם. מה, אתה הולך לענות לו אותי מאוד מעניין, שמישהו יהיה גבר עם עצמי, יגיד לי מה יש לו תשובות לעולם הבא. אם פקח מהעירייה מחר בתקול הוא הפוך, אין לך תשובה לענות לו, אתה תסתדר עם הקדוש ברוך הוא, אני שאומר, אל תדאג, אני אסתדר איתו. הוא יסתדר איתו. אתם מבינים? תנאים, אמוראים, רעדו, רעדו. מן ספון, מן רקיע, מי נחשב שם למעלה בשמים, התנאים אומרים, אמוראים, ימלא. אז אנחנו מה? אז אדם בא לשקר את מי? אתה משחק עם חילולי שבת, אתה משחק עם זה, לא נורא, רק הרגע נכנס שבת, אני ממשיך עוד איזה משהו קטן, תגיד לי, מי אתה משחק? מה זה רק הרגע נכנס שבת? אחרי שנכנס שבת אין הבדל בין הרגע לבין עוד שעתיים, לבין אמצע השבת. נכנס שבת, יוצאת שבת עוד 5 דקות, אבל... מי אתה משחק? לא הבנתי. ברגע שעוד לא יצא, אז עוד לא יצא, זה עדיין שבת גמור. אז מאיפה המשחקים מתחילים? אתם יודעים מאיפה מתחילים? אני אגיד לכם. כל מי שמזלזל, רבותיי, בדברים קטנים, סופו לזלזל בדברים גדולים. כי כך היא דרכו של יצר הרע. כך לימדו אותנו חזל. הוא לא יבוא ביום אחד לאדם ויגיד לו, בוא תעבוד עבודה זרה. מי ישמע לו? מי ישמע לו? יצר רק יתחשב עבודה זרה, תעבוד עבודה זרה. תשתגעת? אלא מה אומר? היום עשה כך, או מחר עשה כך. שיטת הסלמי, הפרד ומשול. כל פעם אומר לך, זה לא נורא, זה דרבנן. דרבנן? איסור דרבנן, מי שעובר על איסור דרבנן חייב מיטה. כל העובר על דברי חכמים חייב מיטה. אז מה זה, בדיחה? מה זה, משהו שאפשר לשחק איתו? לא. רבותיי, האושר שיש בעולם הזה והמושר שבעולם הזה, תדעו לכם רבותיי, זה דווקא אותו אחד שירא מהשם. והוא עושה את מה שכתוב, ויש לו מילוי אמיתי בפנים. אין מילוי יותר גדול מאחד שמרגיש, אני, ברוך השם, הולך לפי שולחן ערוך. ואני משתדל לכל כוחי לעשות כל הלכה וכל דבר ולו הקטן מיותר שכתוב בהלכה לעשות. זה אדם שיש לו שלווה, זה אדם שיש לו רוגע, זה אדם שיש לו שמחת חיים. כי התורה נותנת שמחה וחיים לעושיה. כי מוצאי מצא חיים. זה התורה שלנו. ולכן רבותיי, כל אחד צריך לדעת, אתה לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא שאתה שומר את המצוות. הנשמה שלך ניזונת מהמצוות. הנשמה שלך צועקת הצילו. תן לי מצוות, תן לי תורה, תמלא אותי, תאכיל אותי, אני צועקת, אני רעבה. תן לי את המזון שלי. אנשים מחפשים מילוי בחיים שלהם, נוסעים לאמזון, אז נוסעים לכל מיני חורים בעולם כדי להתמלא. למה הוא אומר לך, תשמע, אני הולך לחפש את עצמי. הוא צודק. הוא מחפש משהו שחסר לו, אבל הוא לא מבין שזה לא יהיה באמזון, אז זה לא יהיה בשום מקום. זה יהיה בתוך התורה. כשאתה תלמד, כשאתה תפתח את העיניים שלך, כשתתחיל ללמוד, המילוי שלך יהיה כזה גדול שאתה תגיד, בואי, איפה הייתי עד היום? איפה הייתי עד היום? למה עד היום לא עסקתי בתורה? למה עד היום לא מילאתי את עצמי במצוות? למה עד היום זלזלתי? למה? זה הכוח של התורה שלנו. זהו כוחה של תורה, רבותיי, לא תברי כאש נאום אדוני אכפתי שפוצץ סלה. צדיקים שמרו את מצוות השם בגאווה וגאון. לא ויתרו על שום מצווה. חיכו והמתינו לכל מצווה. ואביו שמר את הדבר. שמר ציפה והמתין, ושמרו בני ישראל את השבת, שמרו, יצפו וימתינו לבואה של שבת. מיום ראשון עד יום שישי לקראת שבת נרספה נפשי. אבל שסיפרתי לכם כמה וכמה פעמים על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שבליל סוכות הוא לא היה ישן כל הלילה. יושב וממתין לבוקר ולומד, שואל אותו הגבאי, שואל אותו העוזר שלו, הרב, למה הרב לא ישן?
אבל איך אפשר לישון? אני מחכה כבר שיגיע הבוקר כבר לזכות במצווה של האתרוג. וכשנגמר סוכות, הוא גם לא ישן כל הלילה. הוא אומר לו, עכשיו מה כבוד הרב? הוא אומר לו, אני מתגעגע לתפילין, שבוע לא הנחתי. אז מחר בבוקר תפילין, איך אפשר לישון? אומר לו. יש כאלה? תקשרים אליי יום אחרי סוכות. הרב ישרו חג, נכון? לא צריך לנהל תפילין. יש עוד יום חופש. הם חפשים, אתה לא מניחים תפילין. אין לי מעניינים איתך בן אדם. צדיקים המתינו, שמרו, חיכו, ציפו וזה. תפילין, זה כבד, כבד. טוב, נו, אין ברירה, הרב אמר, צריך להניח, וישרו חג. ישרו חג. יאללה, בוא נקשור. כל כך כבד? כל כך קשה? הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מצוות כדי שהמצוות ירימו אותו. אתם יודעים, בפרשיות שלנו, פרשה למדנו על עניין של עשיית אהרון, פרשה קודמת. ועשו אהרון עצי שיטים, המאתיים וחצי אורכו, המא וחצי רוחבו, המא וחצי קומתו. ציפיתה אותו זהב טהור, כפורת בזהב טהור. אתם יודעים כמה הייתה שותקלת הכפורת? טון וחצי. המכסה של אהרון הברית, טון וחצי. אהרון עצמו בערך 9 טון. ביחד 10.5 טון. מי מרים אותו? 4 כהנים. בואי נדעתים האלף המתאמנים. זה מבין? תגיד לי. מה זה? מי מרים 10 טון? יש פה מסעית בחוץ, אני אומר לכם, בואו 4 אנשים, נרים אותה, ניקח אותה לשם. אז הרב הזה קיבל סיבוב, מה נהיה לו? אבל 4 כהנים עומדים ומרימים את הארון. הצליחו או לא הצליחו? בטח הצליחו. לא רק שהם הצליחו, אלא שהם לא היו מרגישים כלום. במקום שהם היו נושאים את הארון, הארון היה נושא אותם. ארון נושא את נושאיו. כשאתה מרים, אתה כאילו הולך באוויר. ואיפה זה היה שארון נשא את נושאיו, כמו שהגמרא מספרת? שאצל יהושע, זה מפורש גם בפסוקים. כשעם ישראל הגיעו לירדן, היו צריכים לעבור את הירדן, נכון? גמרו את כל המדבר, נגמר 40 שנה, צריכים להיכנס לארץ ישראל, צריך לעבור את הירדן. ירדן זה נהר שוצף קוצף. ומתי הם הגיעו לירדן, אתם יודעים? בחודש ניסן. חודש ניסן, הירדן מפוצץ מים. איך יעברו את הירדן? אמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, תגיד לכהנים שירדו עם כפות רגליהם, אלה שמנוסים את הארון עם כפות רגליהם יגעו במים. איך שכפות רגליהם יגעו במים? יש מים שיורדים מלמעלה למטה, ויש את המים שממשיכים לנסוע. המים שיורדים מלמעלה למטה יעצרו, יעמדו כמו נד, והמים האלה יזרבו, ופה יישאר רווח ואתם תוכלו לעבור. המים היו ממשיכים לזרום, והיו עולים כיפים על גבי, עוצרים פה, אז כיפים על גבי כיפים, עולים וגובעים וגובעים, עד שראו בכל העולם את הגובה של המים. הכהנים עומדים עם הרגליים בתוך המים, כל עוד הרגליים שלהם בפנים, זה עומד. כל עם ישראל עוברים, והכהנים נשארו מאחור. אומר כשבחו יהושע, תגיד לה, יהושע עכשיו בצד השני, בעבר השני, תגיד לכהנים שיחזרו אחורה. חזרו אחורה, כל המים חזרו. ביי ביי כהנים. מה איתנו? מה שאנו פה? איך אנחנו נעבור הצד השני? אמר כשבחו יהושע, תגיד לכהנים שהכל בסדר. הם מקבלים טיסה. מה טיסה? איזה טיסה? אל על, לופטנזה, מי קח אותם? מה קרה? הארון עלה באוויר, הרים את הכהנים איתו, עלה באוויר מעל הירדן ונחת בצד השני. מי הרים את מי? הארון אותם או הרים את הארון? הארון נושא את נושאיו. זה בא לרמז לך שהארון מסמל לתורה, התורה מרימה אותך, לא אתה מרים את התורה. אני מחזיק תורה, אני עץ חיים היא למחזיקים בה. אתה מחזיק בה, אתה עץ חיים, היא בשבילך עץ חיים. היא נותנת לך חיים, לא אתה מחזיק אותה, אלא היא מחזיקה אותך. ארון נושא את נושאיו. אי אפשר להרים ארון כזה. הקדוש ברוך הוא לא מצווה לעשות דברים שאי אפשר לעשות. אבל שהוא ציווה אתה יכול לעשות. כי כשהוא אמר להרים את הארון, אז אתה תרים. מה יהיה הלאה? תשאיר בשבילו. ואתה תראה שלא רק שאתה לא מרים את הארון, וזה לא כבד, אלא שעוד ארון ירים אותך גם כן. כן רבותיי, הדברים נראים מסובכים. איך אפשר לקיים מצוות, הכל נראה מסובך, איך אפשר, אני שומע אנשים בהתחלה, איך אפשר לשמור שבת, וואו, זה כבד, כבוד הרב, כבד, שום דבר לא כבד, הכל קל, איך אומר המדרש, חייכם ישראל, כל התורה כולה, דבר קל הוא, קל הוא, תעשה, פעם ראשונה, פעם שנייה, תשאל אנשים שהתחילו לשמור שבת, איזה קשיים עברו, תשאל אותם היום, קשה,
קשה לשמור שבת? איך אפשר בלי שבת? איך אפשר בלי היום הגדול הזה? איך אפשר לחיות בכלל? איך אפשר? לא תופס בשכל, אדם לא תופס בשכל, אחרי שהתרגל הוא לא מבין איך אפשר בלי שבת. איזה חיים אלה? חיים של רצף כל הזמן, אותם שטויות, אותם מבלים, אין מעצור, אין שלווה, אין איזה תחנת ביניים, קצת שקט. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, תורה זה לא איזה דבר שהוא בא כדי לתת לך לסבול בחיים חלילה. החוקים והמצוות הם באים להעמיד אותך על הרגליים. תדע לך שכל מצווה היא נותנת חיים, במובן הגשמי ובמובן הרוחני. הנה תראו דוגמה, אני אתן לכם כמה, אפשר לתת לכם כמה וכמה דוגמאות, אבל אני אתן לכם דוגמה אחת. לתינוק עושים ברית מילה. יש ארגונים גם נגד ברית מילה, איך לא? אתם יודעים שעכשיו באירופה יצא חוק שאסור לשחוט, שחיטה יהודית נאסרה חוקית. מי שתופסים אותו שוחט שחיטה יהודית בכל אירופה, אוי ואבוי לו. מה קרה? לא, בהמה סובלת. זה מטומטמים. הריה בראש מותר. להרוג אותה עם חשמל מותר. יש הוכחות מדעיות. מדעיות שאין בעולם דבר שהתורה ציווה על צער בעלי חיים כמו השחיטה היהודית, שהבהמה לא מרגישה כלום. כלום. קנה ובשת, כלום. הסכין של היהודי חייבת להיות חדה, פגם אחד בסכין שיכול לגרום צער לבהמה, עושה אותה נבלה, ואסור לך לאכול. והם באים לספר לנו מה טוב ומה לא טוב. זה הכל אנטישמיות מטורפת. אני חושב שזה, ודאי, אין ספק, זה מעשה שמיים בכדי להביא את כל היהודים לארץ ישראל, לא יהיה להם ברמה, לא אכלו בשר. קיבוץ גלויות, כולם, כל אירופה יבואו לכאן, חבר'ה, תשמרו על הבית שלכם, הולך לעלות הרבה כסף. הולך להיות פה עליית מחירים, לא יהיה מדירות פה, כל אירופה יבואו לפה. חכו, מה זה? מה עשו בעולם? חייבים להילחם בך, אתה יהודי, הם אנטישמי. כולם אנטישמי, כולם אנטישמית בעולם גואה ברמות שאי אפשר לתאר. למה? לגרום ליהודי תברח מפה, תחזור לארץ שלך, מקבץ, נדחה, עמו ישראל, גמרנו. אז רוצים להילחם בשחיטה היהודית, במה לא נלחמים? אבל תדע לך, נלחמו גם בברית המילה בארץ שלנו, יש ארגון עד היום נגד הברית, מה זה, לקחת תינוק, לחתוך? הסבא של המטומטם הזה היה מועל, אתם מבינים? והוא בא להילחם במילה שסבא שלו עשה, וסבא של סבא שלו עד משה רבנו ועד בכלל, מאברהם אבינו היו עושים ברית מילה. אפילו הערבים עושים ברית מילה, נוצרים עושים ברית מילה. נוצרים עושים ברית מילה, היו עושים בגיל 13, היום הם עושים ברית מילה בגיל 8 ימים, כי הם בדקו שמבחינה רפואית זה הכי בריא, כי יש בר מינן מחלה נוראה שנוצרת סביב לעורלה הזאת, שיש שם זיהומים נוראים, וזה הכי טוב ביום השמיני. רבותיי, יש לנו בגוף אחד המערכות הכי מופלאות שיש לנו, זה נקרא מערכת קרישת הדם. אדם שנפצע יורד לו דם, אם זה היה חור הכי קטן ולא היה קרישה בדם, כל הדם של האדם היה נשפך והיה מת. אם אין לאדם מספיק דם בגוף הוא מת. יש אנשים בעלי בר מינן שמתו מאיבוד דם. מה עשה כשכו מערכת קרישה? אדם מתייבש והמקום נסגר. זה ניסים, זה לא יומן כיסופה. מערכת הקרישה בדם ובגופו של האדם במשך חייו עומדת על מספר מסוים. יש יום אחד בחיים של האדם, רק אצל גבר ולא אצל אישה. תגידו לי רק אם זה יכול להיות סטטיסטית, במקרה, זה פוקס. ביום השמיני, ללידה של התינוק, רק זכר, יש מערכת קרישה פי שניים מכל החיים שלו. למה? כי הוא צריך להתרפא מהר מהמילה, עשה הקדוש ברוך הוא את הדבר הזה, שיתרפא מהר. יום התשיעי אין את זה, יום השביעי אין את זה, רק ביום השמיני. רק לבן ולא לבת, כי בת לא עושה ברית מילה. מישהו יכול להסביר לי איך זה? טוב, תראה כבוד הרב, זה מהפיצוץ כנראה. יש אנשים שיש להם פיצוץ בתוך המוח, פשוט לא יאומן כיסופר. יש להם בלאקאוט, יש להם קצרים בשכל. מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא, אז אני לא יודע כבר מה אפשר להראות לו כדי לראות את הקדוש ברוך הוא. אם לפיד לא ראה שם את הקדוש ברוך הוא, אז מה אתה רוצה שאני אראה לו? אין. מי שרוצה לראות, יראה. מי שלא רוצה לראות, גם אם יראה ברור, לא יראה. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שאין לנו שיעור אלא התורה הזאת. וכיוון שאני מדבר על התורה ואין לנו שיעור על התורה הזאת, רבותיי, אני רוצה לומר לכם משהו. היום יום שלישי בשבת קודש, ושבוע הבא בעזרת השם יש עוד יום שלישי. אבל יום שלישי הבא יש דבר שנקרא בחירות למוניציפלי. ויש אנשים חושבים שזה בדיחה. תדעו לכם רבותיי שהבחירות המוניציפליות הן הרבה יותר מהבחירות אפילו לממשלה. כי כאן זה ממש פעולות שיפעלו בעיר על פי השיפוט שלך. פתק ששמת ושם יעשו תורה, מצוות,
מקוואות, בתי כנסת, שיעורי תורה, זה שלך. ישמרו על הצביון, על היהודי ועל השבת ועל הסטטוס קוו, זה בזכותך. רבותיי, אין כוח כזה בעולם, שתבינו. אין אבא אמינה בכלל, פשוט שאנחנו צריכים להצביע, אבל צריך לשכנע את האחרים שיבינו. מה המעלה של פתק אחד שיכול לעשות, רבותיי, במשך שנים, 5 שנים, שיעשו תורה בעיר שלך, או חס ושלום יעשו חורבן. אתם יודעים, בכניסה לעיר יהוד, יש את כל הצבעים של ה... כל הצבעים של ה... מצד הגאווה. כי כולם רוצים להיות דומים להם, ולפרגן להם, פשוט לא יאמן כי יסופר. הם מוכנים לעשות את הכל בכל מכל, כי הם צריכים לחן בעיני כל העולם, רק לא בעיני אלוקים. ואם תבוא לעשות שיעור תורה, למה אתם עושים פה שיעור? מי הרשה? מה פתאום? למה? שמה? מה? כמה? כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אם אנחנו לא נעמוד על ה... ראיתם מה קרה באותה שבת. רבותיי, כולם התעוררו לחזור בתשובה. לא צריכים לשכוח את ההתעוררות הזו. אנחנו צריכים להבין שהתורה היא מי שמגינה ומצילה. שהמצוות שלנו, שבתי הכנסת, שהמקוואות, אישה שלא הולכת למקווה, כי אין לה מקווה קרוב לבית. כי אין לה... אנחנו יכולים לעזור להם. אישה שיש כאן אנשים שאם יש מקווה שלי היו יותר קרוב לבית, היא תבוא לטבול. אצלנו פתח תקווה היו מקומות שוממים שלא היו, ונשים הודו, לא הלכו. ונלחמו שם בתנועת ש"ס בכל כוח, ובנו מקוואות באזורים שלהם, והשתבח שמו לעד. הבלנית אומרת, לא יאומן כי סופר כמה מגיעות. אבל אתם לא מבינים מה שהולך. זה דברים, יש כאן אנשים עושים חשבונות קטנוניים. השבוע מישהו אמר לי, מה עשו בשבילי? תגיד לי, אדם, מתי שאתה רוצה, יבואו לעשות לך כביסה, שטוף לך את הבית. באיזה יום אתה רוצה? אני אומר לי, אתה צוחק על עצמך או עליי? בשביל מה אתה רוצה להצביע? לעצמך? אני מצביע למען תורה. לא אומר לי כלום. אבל תדע לך, שנציגים שהם יש, אם יש להם יראת שמיים, ידאגו גם לדברים אחרים, לא רק לתורה. גם לכבישים, וגם לדברים מסביב, וגם לכל מה שצריך. כי מאחריהם עומדים גדולי תורה. אבל אתה, גם אם תגיד לי, תשמע, אבל הם לא עשו. בשמיים יהיה לך תשובה אחת. בנו של עולם, אני עשיתי את מה שאתה אמרת. אמרת ועשית ככל אשר ירוך. כך אמר מרן הרב עובדיה, כלום, עשיתי. אתה יודע מה הם עשו ומה הם לא עשו. אתה תתעסק איתם, אני לא מתעסק בזה. מה אתה נהיית לי עכשיו, שופט? אתה תעשה את מה שצריך לעשות. מה יהיה הלאה? לא עסק שלך. אבל לפחות אתה יודע שבשמיים נתת את היד שלך למפלגה כזו או אחרת שהיא רומצת תורה, שהיא גורמת לפתוח חנויות בשבת, תדע לך שאתה שותף שלהם. כל חנות שתיפתח אתה תשלם עליה. כל מה שיעשו בשבת נגד שבת, נגד תורה, יביאו כל מיני תועבות לעיר, זה עליך, שתבין. אתה שותף לזה. וגם הנמנע מלהצביע, הרי הוא נותן כוח לאותם אנשים שהם יילחמו בתורה. יכולת ללכת ולעשות למען תורה ונמנעת. הגמרא אומרת איזה הוא מרובד שלא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל להימנות. מרובד שלא יוכל לתקון זה שיחסיר קריאת שמה ששחרית או ערבית. וחיסרון לא יוכל להימנות נמנו חבריו לדבר מצווה ולא נמנע עמהם. זה נקרא להימנות לדבר מצווה. לא נמנע עמהם. כי שמוכל להגיד לך, תשמע, אתה שונא אותי. אם היית אוהב אותי, היית ננחם למעני, למען השבת שלי, למען התורה שלי. למה לא עשית כלום? כי זה לא עניין אותך. הם לא עשו בשבילי! אתה דאגת לעצמך, שכחת מהבורא. טוב, הבנתי עם מי אני מדבר. רבותיי, שכל אחד באמת יהיה ירא שמיים אמיתי, ויעשה את מה שהתורה אומרת, ועשית ככל, ושמרת לעשות ככל אשר ירוך. זה מצווה מעל התורה, לדעת שכך ציוותה אותנו התורה לשמור כמו כל חכמי ישראל. אתה עושה את שלך, אל תיכנס לי לחשבונות, מה הם עשו ומה הם יעשו, מי אתה? השם אומר לעשות, אתה שואל שאלות? אני נעניע את רוק ומה זה ייתן לי? שנה שעברה אני עינתי לפני שנתיים, לא ראיתי שזז משהו, לא נתת לי איזה משהו בשביל זה, ריבונו של עולם, אני לא יודע. הנחתי תפילין כבר מאז שאני זה ולא קיבלתי כלום, אני מפסיק היום להניח. אתם מכירים מה אבל כזה? מה זה שטויות הללו? אתה לא עושה בשביל... אתה עושה כי השם ציווה. מה הלאה? תשאיר לקדוש ברוך הוא ודע, מתן שכרן של צדיקים, נעתיד לבוא. אבל מי איתנו? יאמר די לצערותינו, ישלח לנו משיח צדקנו, ישלח רפואה שלמה לכל הפצועים שלנו, בריאות איתנה, ישמור ויצליח את כל החיילים שלנו בריאים ושלמים, נחזיר אותם הביתה בריאים ושלמים, לחיק משפחותיהם, הוריהם, נשותיהם, ילדיהם, איי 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 שבעולם יעזור, נחזיר את כל החטופים שלמים הביתה, לביתם, חיים טובים, אורחים לשלום.